חדשות ספורט יום שלישי, 24 בינואר, ערן זהבי האריך את חוזהו בגוונג'ו הרנף הסינית עד 2020. מזל טוב על הארכת החוזה לשחקן האדיר והגדול מהחיים, ערן זהבי, שתרם רבות לכדורגל הישראלי ועוד יתרום. מי שמחפש את הסכומים שהוא ירוויח בחוזה, אז שלא יחפש את זה פה. כי השחקן הזה שווה כל דולר שהוא מרוויח, הוא שחקן אדיר וגדול מהחיים וענק. ערן זהבי, כל הכבוד לו ושיצליח בעזרת השם. כדורגל, היום יהיו משחקי גביע המדינה בכדורגל. יתחילו היום משחקי שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל. הפועל חיפה מול הפועל ראשון לציון, הפועל תל אביב מול מכבי פתח תקווה, הפועל ירושלים מול הפועל רמת גן, והפועל באר שבע מול עירוני קריית שמונה. כדורסל יורוליג, היום ביורוליג גלת עשרה מול מכבי תל אביב. היום ביורו קאפ תשחק הפועל ירושלים מול הקבוצה הרוסית ז'נט סנט פטרסבורג. נאחל המון בהצלחה להפועל ירושלים במשחק זה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.